עם דגל ישראל. דגל ישראל והכל הכל מחומרים שיש בכל בית. איך אנחנו מכינים את הדגל? אנחנו עכשיו נראה לכם קודם כל את החומרים שאנחנו צריכים. אז בואו נראה איזה חומרים אנחנו צריכים. אז קודם כל יש לנו בריסטול לבן, שעליו אנחנו בעצם נדביק את הדגל. בריסטול, למי שאין בריסטול לבן, אפשר פשוט דף מדפסת פשוט ולהגיד. ושימו לב, גם הפעם אנחנו הכנו לכם דף להורדה ולהדפסה, ככה שתוכלו להוריד, הקישור יהיה ממש כאן למטה בתחתית הסרטון, בתיאור הסרטון. והנה הדף אמור להיראות ככה, ככה הדף נראה. בדף הזה תסתכלו, יש לכם שני פסים ושני משולשים. תדפיסו את הדף, תורידו אותו. מי שלא יכול להדפיס, אפשר פשוט לצייר, זה נורא פשוט. שימו לב, הדפסנו את הדף על צבע התכלת. תדפיסו על צבע כחול, על צבע תכלת את הדף שהכנו לכם. ואם לא, אפשר פשוט להשתמש בצבעים, שאותם אנחנו נצבע את הציורים שאנחנו עכשיו נביא. וחוץ מזה, מה עוד אנחנו צריכים, רוני? שיפודים. אז מקלות שיפודים, כמה צריך בעצם? מקל אחד, אולי שניים, מי שירצה שלא מקל יותר חזק. ומה עוד חוץ מזה? מספריים. מספריים. אז מה אנחנו מתחילים? איך אנחנו מתחילים לעבוד, רוני? אז קודם כל בעצם אנחנו מתחילים עם הגזירה של הדף. אנחנו נגזור את שני הפסים הכחולים פה ואת שני המשולשים. מי שאין, אפשר פשוט לקחת דף כחול ולצייר עליו את שני הפסים. אז רוני גוזר אתנו בינתיים. בינתיים אני אראה לכם, תוך כדי שרוני גוזרת, מה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים גם עם הנייר הלבן בעצם לעשות עליו את הדגל. לכן, קחו לכם מקל ואתם כבר יכולים להדביק את השיפוד לבריסטול הלבן. אוקיי, אז הנה רוני תוך כדי עוזרת. אז בינתיים תיקחו חתיכה ככה של דבק סלוטייפ ונדביק את השיפוד אל הבריסטול בצורה הזאת. ואחרי שסיימתם, בינתיים כבר רוני תביא את החתיכות שכבר גזרנו. בואי תראי להם איך לראות את החתיכות שלנו. תראי את החתיכות. שני פסים. אוקיי, ועכשיו אנחנו הולכים לקחת את הדבק, דבק סטיק, דבק סטיק רגיל או דבק נוזלי, לא משנה. רגע, הנה שנייה אחת. זה מודבק, תראו כבר את הצורה של הדגל. מעכשיו כל דבר בעצם שנשים, הוא ייחד את הדגל שלנו. אז יש לנו פה שני הפסים. אנחנו מניחים פס אחד פה, ומדביקים, פס שני פה. ומדביקים. בואי נעשה את זה, רוני. אוקיי. אז רוני תמרח לנו בינתיים את הדבק על פס הכחול. מצוין. ועכשיו את הפס השני. את שני הפסים אנחנו בעצם שמים לא ממש על תחילת הבריסטול, אלא קצת למטה, גם את הפס השני ואת המשולשים. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו הולכים לשים אותם. איזה דגל יפה הוא הולך להיות, רוני, מהמם. הנה משולש אחד, אנחנו שמים אותו עם השפיץ למעלה, תסתכלו, במרכז בין שני הפסים. ואת המשולש השני אנחנו הולכים לעשות בדיוק, אבל הפוך. כלומר, השפיץ יהיה הפעם למטה. תסתכלו איזה דגל יפה. וואו, מאמן. רוני, תודה רבה. תודה רבה גם לכם ילדים. אנחנו מקווים שהכנתם את דגלי ישראל. אני מאוד אשמח שתשלחו לנו ותספרו לנו איך יצאו לכם הדגלים. אני משאירה לכם פה את כתובת המייל, אתם מוזמנים לשלוח אליה את הדגלים היפים שיצאו לכם. וכמובן, מי שעדיין לא הוריד את המתנה, את הקובץ שהכנתי לכם, מוזמן. אז תהנו בחג עצמאות. שמח. להתראות. ביי. היי חברים, אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לו לייק ולהירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, התיאטרון של רעותי. ככה תוכלו להיות מעודכנים ראשונים בכל סרטון חדש שעולה. ניפגש.